ברוכים הבאים לעוד סרטון בתה קיסר. הפעם אני באמת צריך את התה הזה כי הגרון שלי בשיפוצים כמו שאתם שומעים. היום, פתיחת חבילות כמו שאתם כבר רואים באלי אקספרס. לפני כל החבילות האלה, יש חבילה אחת שחיכיתי לה כבר המון זמן. אני יודע שאתם מחכים קצת הרבה זמן לפתיחת חבילות, ותאמינו או לא, גם אני מחכה. בעצם מה אני מדבר? אני אראה לכם. תראו, לא נגעתי בכלום. אני פותח את זה אך ורק איתכם. רק על זה אתם עושים עכשיו סאב, לייק, תגובה, ובתגובה אתם רושמים כמה אתם מעריכים את זה שלא פתחתי כלום. כל הבית שלי ריק. אתם יודעים איזה קשה זה? חבילה. מה שלי. טוב, בוא נפתח. אוקיי, חבילה שאני מחכה לה מלא זמן. זאת חבילה שהולכת לשפר לי את החיים בהגזמה. ראיתם את זה כבר בכותרת, זה צ'יפ שבעצם נכנס לרכב שלכם. זה כמובן לא מתאים לכל רכב, אז אם אתם מזמינים את זה אחריי לבדוק שזה מתאים למודל של הרכב שלכם. הצ'יפ הזה מתחבר ל-OBD שלכם. אתם רואים כאן, מאחורה, כמו שאתם רואים. זה נמצא בעצם איפה שהפיוזים בשמאלה מההגה שלכם, למטה, יש חיבור כזה, שבדרך כלל מחברים שם GPS או כל מיני דברים כאלה, אבל אפשר גם לחבר את הצ'יפ הזה. הצ'יפ הזה, מה שהוא עושה, הוא בעצם צ'יפ בלוטוס. הדבר היפה הזה מתחבר לאפליקציה שאתם מורידים לטלפון שלכם, ואיתה אתם יכולים לפתוח את הרכב כשאתם מגיעים אליו בלי מפתח, בלי כלום, רק עם הטלפון שלכם, או יותר מזה, שתתקרבו עם הטלפון לאוטו, הוא פשוט ייפתח. זה מושלם, זה כיף, זה מפחיד. חיפשתי את זה בגלל שראיתי את הטסלות החדשות שיצאו לשוק. לכל החברים שלי כבר יש טסלות, הם מתקרבים לרכב והוא פשוט נפתח כי הטלפון עליהם, וגם נמאס לי להסתובב עם מפתח בולקי כזה של רכב, אז זה פתרון טיל. אני אתקין את זה בהמשך, אתם תראו את זה בסרטון כמובן נפרד משלו, אז צפו פגיעה. אוקיי, תודה רבה לך. עצרתי לכם רגע את הסרטון של הפתיחת חבילות כדי להראות לכם חבילה מסוג קצת אחר. זאת חבילה מ-XPG, יש בפנים את הרוג סרטיפייד, שאלה 4 סלוטים של רם חדשים למחשב שלי. הם לא מאלי אקספרס כמובן, ואני מחכה להם לא מעט זמן כדי להפוך את המחשב החתיך שלי להרבה יותר חתיך. בתוך הקופסה יש לנו 4 סלוטים, כמו שאמרתי, כל אחד מהם 8 גיגה-בייט עם מהירות שעון של 3200 מגה-הרץ, CL16 כמובן ו-DDR4. כשאתם מחליפים את הרם אתם חייבים לכבות קודם את המחשב כמובן, להוריד את הגנדם שיש לכולנו על המחשב, לשלוף את הרם הקודם ולהכניס את החדשים, ווואו. להדליק את המחשב ולהיווכח כמה הם יפים. זה משגע. ושלב אחרון, תחזירו את הגנדם כמובן. בואו נחזור לסרטון. חבילה השנייה שלנו היא הן. אוקיי, וואו. מה זה? איזה חבילה לא מעניינת. אוקיי, יש כאן דבק. זה בעצם דבק שלא נהיה צהוב עם הזמן. אני משתמש בו כי המסגרת של החלון שלי התנתקה טיפה מהקיר, אז אני רוצה לשים את הדבק הזה ולפרוק את זה פנימה, וזה טיל. כן. למה לא קניתי בהום סנטר אייס וכו'? כי הייתי כבר באלי אקספרס, אז הזמנתי שיהיה. אוקיי. וואו. זה משהו שכל בן אדם בעולם צריך לקנות. אלה קוראי טביעת אצבע למחשב שלכם. זה מעולה ללפטופים, זה גם סבבה למחשב הנייח שלכם. אני הולך לשים אחד מאחורי המקלדת שלי, יש לי חיבור USB, ככה שכל פעם שאני אבוא למחשב אני אוכל לגעת עם האצבע וזה נפתח. זה הכרחי לי בגלל שראיתי שיש פונקציה בווינדוס לשים כרטיס אשראי ולשלם עם טביעת אצבע, שזה מעולה. אני הולך לשים עוד אחד אצל אמא שלי שתשתמש בזה גם, ואחרי מחקר שלי, אלה עושים את העבודה הכי טוב, במחיר הכי נמוך. היידה. אוקיי, חבילה הבאה שלנו ארוכה, היא כבדה, והיא, מה יש לנו כאן? לידושת. אם עוד משהו יקרה לי לאייפון בכמה ימים הקרובים, אני אשתגע, תקשיבו. אני נסעתי בתל אביב לא מזמן, שמתי את האייפון שלי על הקורקינט, הברגתי כמובן את המטלה של האייפון שיחזיק אותו כמו שצריך, עליתי על במפר ותאמינו או לא, הוא לא יחזיק אותו כמו שצריך, האייפון עשה פודוש לרצפה ונסע איתי עוד כמה דקות קדימה מרוב המהירות, והמגנים של אפל פשוט חרה של מגנים, באמת, אני אומר לכם שיא הכנות, יש להם אולי מגסייף חזק ותחושה כיפית באצבעות, אבל הם לא מגנים בעליל על המסך. מה שקרה לי פשוט שהמגן הלך לצדדים טיפה, אתם יכולים לראות שהפינות שלו ניזוקו כולן, והמסך שלי עצמו, רגע אני אראה לכם, אתם רואים יש פה מלא שריטות באמצע, והכי נורא זה שיש שבר בזכוכית עצמה. לא רואים את זה במצלמה, אבל כולו שרוט במסך. אני אלך לתקן את זה, וכמובן שנשתף אתכם. אבל זה לא המוצר שלנו, המוצר שלנו הוא הן. זה מברזל קשיח, מה הולך פה? זה בעצם כלי לפתיחת אומים. במקום מפתח שוודי, זה עושה את העבודה קצת יותר כיף. זה פשוט פטנט כזה, שפה אתם רואים אפשר לשים אום גדול, פשוט אתם מכניסים את זה ככה, פותחים. אם יש לכם אום קצת יותר קטן, אתם מכניסים את זה פה, ואז המשקל שלכם, שאתם מושכים את זה למטה, יכול לסובב כל הגדלים עד לממש הגודל הזה. ואם אתם רוצים יותר קטנים, אז יש לכם בצד השני, כמובן מהגודל הזה,
עד לממש ממש פיצקים. מעולה, אוהב את זה. חבילה הבאה שלנו היא הם. זאת חבילה יפה, זאת חבילה כבדה וגדולה, ויש בה, מה זה? פה כיסוי של משהו, אוקיי, כבר נחמד. ויש פה, אין פה כלום. טריי, כתוב פה טריי, אוקיי, פותח, ויש לנו כאן, אוקיי, שני חלקים, שתי קופסאות קטנות, זה לא מעניין אותנו. יש לנו פה את מר גברת. זה בעצם מברג חשמלי על בטריות, סבבה? זה בעצם נועד לדברים ממש ממש קטנים. אני אשים בטריות רגע. אוקיי, אני שם לו בטריה אחת, בטריה שנייה, סוגר אותו. אוקיי, אז הדבר הזה בעצם מסתובב. יש לכם פה ראשים בכל הגדלים האפשריים. לכם בעצם את כל הגדלים של הראשים שאתם רק רוצים, ומבחינתי זה כלי חיוני בטירוף, כי אני לא מזמן עברתי ממברגה לדבר היפה הזה. זה פשוט מבריג דברים בלחיצה, זאת אומרת, תסתכלו, אני רק לוחץ את זה, זה מסתובב וכואב, כן? הדבר הזה הוא ממש ממש חזק. אם אני אנסה להבריג איתו את המקבוק ודברים כאלה, אז הוא יתפצלח. יש לסגור ויש לפתוח כמובן. מעולה, הם נכנסים לתוך הקייס היפה הזה. אוקיי, חבילה הבאה שלנו היא הן. מה יש לנו כאן? אוקיי, זה טוב, זה חיוני לימי הולדת, ותראו. כן. זה בעצם מיקרופון מדונה. מי שלא מכיר, זה על שמה של הזמרת, שבעצם פרסמה את המיקרופון הזה הכי הרבה שיש תודעתית בגללה. זה תפס בשוק. אז זה פשוט מיקרופון לא אלחוטי, הוא ממש ממש זול, כמה שקלים בודדים, אתם שמים את זה על הראש פה ויש לכם מיקרופון. צד השני, אני מחבר פשוט לשדר שיש לי כבר במצלמות, למיקרופונים של הנק, אני מחבר את זה פשוט ואת הצד השני לרמקול חיצוני, וזה יעבוד מעולה, אני מקווה. תודה. אוקיי, החבילה שמינית, לא יודע, שלנו היא הן. זה משהו לחברים שלכם. אוקיי. טוב, הדבר הזה הוא בעצם בדיקת ינשוף עצמאית, קטנה לאוטו, לדרך. אני לאחרונה נחשפתי לתופעה מאוד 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 עצובה של אנשים שמרשים לעצמם לנהוג אחרי שהם שתו ממש מעט אלכוהול. אני נגד הדבר הזה, הם פשוט אומרים לי שזה חוקי והכל בסדר וכו'. אז הזמנתי ינשוף פרטי כדי להוכיח להם שזה לא נכון. יש לנו פה את הפייה הזאת לנשוף כמה אלכוהול יש לנו בעצם בדם. זה עובד על בטריות קטנות, ואני חושב שזה הכרחי בכל רכב קיים בישראל. מציל חיים מבחינתי לכל דבר. החבילה הבאה שלנו היא הן, לא צריך סכין אפילו. הופה, וואו. אוקיי. כמו שאתם רואים, יש פה הרבה דברים של שיפוצים ודברים שאני מתקן, כי אני חולה על הדברים האלה, זה כיף לי בטירוף. הדברים האלה הם בעצם שרבולים קטנים שאתם שמים על כבלים. זאת אומרת, אני אקח את הכי גדול כדי שתראו. הדבר הזה הוא בעצם חלול מבפנים. אתם בעצם מעבירים צד אחד כבל, צד שני כבל, אחרי שחיברתם ביניהם כמובן או עם מלחמה או עם כוח, והדבר הזה בעצם בחום עושה שרינק, צמד לכבלים. זה בעצם כדי לעשות פיניש יותר טוב לכבלים, בשביל שלא נצטרך לעטוף אותם אחרי זה עם איזה סלוטייפ מאולתר. זאת הדרך המקצועית יותר, וזה פשוט מגיע פה במיליארד גדלים, זה כמעט לא עולה שום דבר וזה שימושי בטירוף. ואנחנו בחבילה הבאה שלנו שהיא הן. אוקיי. כיפי. אוקיי, באמת שזה ממש קטן, ציפיתי למשהו הרבה יותר גדול, אבל לא נורא. זאת תבנית קרח, כן, תבנית קרח, שאתם שמים פה מים, והיא בעצם יוצרת לכם כוסות קטנות. זה ממש כמו בבלוג גרמניה, שטסתי לבר הכי קפוא בעולם, רוד לפוטק! וואו. לא קרוב. זה מחליק לי. אז זה מכין בדיוק כוסות כאלה, לבית כיפי, צחוקים, לארח אנשים עם זה פיפי. חבילה האחרונה שלנו היא הן. אוי לא. אני מת. טוב. זה בעצם טכניקת תפירה של כיסוי סמיכה לסמיכה עצמה. זאת אומרת שאם הציפה של הסמיכה שלכם זזה לכם כל הזמן, והסמיכה בצד אחד, ואז יש לכם 1000 כיסוי סמיכה בצד השני, ופה קר ושם חם רצח, וזה לא מחמם אתכם ולא יעיל לחורף בכלל, אז הדבר הזה בעצם נועד להצמיד את הכיסוי של הסמיכה לסמיכה עצמה, מכל הכיוונים, מכל הסוגים. זה ערכה בעצם לאיזה 10 שימושים. אתם שמים פשוט בפינות, או אפשר גם בצדדים, וזה לא זז יותר בחיים. וזה המוצר האחרון שלנו, ואנחנו סיימנו את הסרטון הזה. אם נהניתם והיה לכם כיף, תלחצו כאן למטה על הלייק, על הסאב. אוהב אתכם הרבה, ממש. בואו נביא כבר את הערוץ הזה ל100,000 סאבים, ונעשה את זה בקליל. אנחנו נתראה בסרטון הבא, ועד אז, יאללה, צ'או.